7 כפול 3, 21. 7 כפול 4, 28. 7 כפול 5, 35. הלב דופק בקצב, לוקח אותי רחוק. המספרים רוקדים, הקצב נושם, כוח השבע זוהרים זוהרים. 7 כפול 6, 42. 7 כפול 7, 49. 7 כפול 8, 56. 7 כפול 9, 63. 7 כפול 10, 70. הביט בוער, תנו לקול שלכם לפרוח. ידיים למעלה, זורחים כמו זהב, קצב השבע לא עוצר, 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 לא עוצר. 7 כפול 1, 7 כפול 2, 14. 7 כפול 3, 21. 7 כפול 4, 28. 7 כפול 5, 35. הלב דופק בקצב, לוקח אותי רחוק. המספרים רוקדים, הקצב נושם, כוח השבע זוהרים זוהרים. 7 כפול 6, 42. 7 כפול 7, 49. 7 כפול 8, 56. 7 כפול 9, 63. 7 כפול 10, 70. הביט בוער, תנו לקול שלכם לפרוח. ידיים למעלה, זורחים כמו זהב, קצב השבע לא עוצר, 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 לא עוצר. Hi! If you liked the video, please subscribe to my YouTube channel. My name is Dahlia. I love you. Bye!